אנחנו ברוך חיים הקדוש בפרשת ויחי. בעמוד רש פי גימל, תודה רבה. עמוד רש פי גימל, זה נמצא בפסקה השנייה, ויחי יעקב בארץ מצרים. אומר הרוחיים הקדוש, נקרא אולי את הפסוק שניכנס לעניין. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, וימי יעקב שנחייו 7 שנים ו-40 ומעט שנה. אומר הרוחיים הקדוש, ויחי יעקב בארץ מצרים. צריך לדעת למה הוא צריך לומר מה שחיה בארץ מצרים. מה זה משנה לי כמה יעקב חי בתוך ארץ מצרים? ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. למה הפרט הזה חשוב לי שבמצרים הוא היה 17 שנה? ועוד קשה, לא היה צריך לומר אלא ויהי ימי יעקב 147 שנים. ואני יודע לפי החשבון כי 17 שנה חי בארץ מצרים. מניין אני יודע לפי החשבון? למה שקדם בהודעה בפרשת ויגש תכתים שני מגוריי 30 ומעט שנה. שואל הרוחיים הקדוש שאלה עצומה, אומר יותר מזה, לא רק שהפרט הזה הוא לא כל כך חשוב לי, אלא שגם אם אתה עדיין חושב שהפרט הזה של 17 שנה במצרים חשוב לי, אומר הרוחיים הקדוש, אני יודע אותו לבד. איך אני יודע? אם אתה אומר לי שהוא חי 147 שנה, וכאשר יעקב מגיע לפני פרעו, הוא שואל אותו בן כמה, אתה אומר לו אני בן 130 שנה, אז כמה שנים הוא חי במצרים? 17 שנה. אז לא היה צריך בכלל לכתוב ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, זה דבר שמובן מאליו. ועוד שואל הרב חיים הקדוש, למה לאחר מכן כתב, למה הוא צריך לומר שני חייו ולא הספיק לומר ויהי ימי יעקב? כתוב ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומעט שנה. השני חייו פה מיותר, היה צריך להיות כתוב ויהי ימי יעקב 7 שנים ו-40 ומעט שנה. מה זה שני חייו? לא, שני בפשטות זה שנות. שני זה שנות. שני זה שנות. אז זה מיותר. ויהי ימי יעקב שני חייו, הכוונה בפשטות. לא, עכשיו אנחנו מדברים לא על מה שהוא אמר לפרעו, אלא מה שהתורה מספרת לנו כמה הוא חי. אתה מבין? ופה אומר הרוחיים הקדוש, זה כפילות בפסוק, ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומעט שנה. עכשיו הרוחיים הקדוש יבהר לנו ביאור נפלא, ואולי כי לצד שכל ימי יעקב לא נח ולא שקט, כי מי שנולד נולד שטנו, ועדיין לא שקעה שמשו עמד לבן, ואלה מוסיף לרע לו, ואחריו הוא קם על צערה של דינה. זה פסוק, ואחריו הוא קם על צערה של דינה, הכוונה היא נעמד על צערה של דינה. ועוד לא ויבוא רוגז אבדת יוסף, הוא שאמר הכתוב ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, אלו היו חייו ולא קודם. אתה יודע מתי באמת הוא חי? התחיל לחיות 17 שנה שהיה מצרים. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, זה מה שבאמת הוא חי. כל השאר זה היה רק סבל, מכאובים, צער, עוגמת נפש. פה היה לו חיים אמיתיים. אלו היו חייו ולא קודם, ושמח לזה אומרו ויהי ימי יעקב שני חייו, לרמוז שהן הנה היו ימיו שהיה לו בהם חיות. והוא אומרו ויהי ימי יעקב, פירוש אותם 17 שנה שני חייו, פירוש שהיה לו בהם חיים, ונמשכת ימי יעקב עם מה שלמטה ממנה, ימי יעקב 7 שנים ו-40 ומעט שנה. זאת אומרת, אומר לך ויחי יעקב ארץ 17 שנה ויהי ימי יעקב, אלו הם ימי יעקב כביכול, אלו הם הימים האמיתיים של יעקב. אומר, ואז המילים האלה כוללות גם את מה שכתוב לפני וגם את ה-147 שכתובים לאחר מכן. עוד ירצה על דרך אומרם, כל מי שסוף ימיו בטובה כאילו כל ימיו בטובה, והוא טעם והיה ראשיתך מצער ואחריתך ישגה מאוד. גם אומרו טוב אחרי דבר מראשיתו, והוא אומרו ויחי יעקב חיים של שלווה בארץ מצרים. בזה היה בעיניו שהיו ימי יעקב שני חייו, פירוש שנים של חיים כל ימיו, שהם 7 שנים ו-40 שנה ומעט שנה, דהיינו 147 שנים.
זאת אומרת, לפי הפירוש הזה יוצא, אומר אור חיים הקדוש, לפי הפירוש השני, שהשנים הטובות לא רק 17 שנה היו, אלא השנים הטובות בעצם היו כל ימי שני חייו. למה? הרי רק 17 שנים היו השנים הטובות. אומר אור חיים הקדוש, הרי כתוב, היה ראשיתך מצער ואחריתך תשגה מאוד. כל מי שסוף ימיו טובים, כאילו כל ימיו טובים. כמו שכתוב, טוב אחרי דבר מראשיתו. נכון? מי שבסוף זה טוב, אז זה כביכול גם הראשית היא טובה. זה מה שכתוב, ויחי יעקב, ליעקב היה ימים של שלווה, 17 שנה, ואז ממילא, ויהי ימי יעקב שני חייו, דהיינו, מה זה שני חייו? בא לכלול גם את השנים שכביכול היו השנים הרעות, גם הם היו שנים של חיים. למה? כי אם הסוף היה טוב, אז כביכול הכל כבר היה טוב. אבל אתה יודע, בעת זה כזה, בעת נה, בעת ישראל, כל כך הרבה סבל בעבר, יגיע לארץ התמורה, ועד יש 17 שנים של חיי מנוחה. לא כתוב בשום מקום שבחוץ לארץ האדם חייב לסבול, ובארץ ישראל הוא חייב להיות מאושר. זה לא כתוב. אברהם הגיע לכאן כשהקדוש ברוך הוא אמר לו לך לך, ומה היה כאן בארץ? רב. לא כתוב בשום מקום שאם אדם מגיע לפה הפוך, עד רבה, כתוב שארץ ישראל יקנית בייסורים. חוץ מזה, שאם המצב שלו הוא כזה שעכשיו נגזר עליו רעה, אז זה לא ישנה לאן הוא יעבור. הוא יגור בחול, הוא יגור בארץ, נגזר עליך רעה. אם נגזר עליך טובה, אז לא משנה איפה תהיה, תהיה בחול, תהיה בארץ, נגזר עליך טובה. ופה, ה-17 שנים האחרונות, נגזר עליו טובה. אבל היו לו פה גם שנים טובות, כמו שתכף הארוחיים הקדוש יחשבן. מה, תכף תראו, יעשה חשבון יפה. וטעם אומרו ויהי לשון צער, יכוון לומר שהאגם שהיו ימיו בצער, אף על פי כן חזרו בעיניו להיות כולם של חיים. אומר, למה כתוב ויהי? הרי כל לשון ויהי לשון צער. חכם לך מנשה דף. כל לשון ויהי זה לשון צער. אומר אור חיים הקדוש, למה כתב ויהי לשון צער? אומר אור חיים הקדוש, מכיוון שבאמת בתחילת ימיו היה צער, אז אפילו שתחילת ימיו היו בצער, אבל כולם הפכו להיות שני חייו, כולם הפכו להיות ימים של חיים טובים. ויש לנו לחקור זאת, שואל אור חיים, למה שינה כתוב סדר מספר שנותיו של יעקב מסדר הלקוח במספר שני הצדיקים, שמקדים מספר גדול למספר קטן? באברהם כתיב 100 שנה ו-70 שנה, ביצחק כתיב 100 שנה ו-80 שנה, בשרה כתיב 100 שנה ו-20 שנה. שואל אור חיים הקדוש, הרי אצל האבות הקדושים, אצל כולם מצאנו שתמיד הוא מתחיל לפרט את המספרים הגדולים ואחרי זה את הבודדים. פה שואל אור חיים הקדוש, זה לא עובד ככה. פה אתה רואה שכתוב אצל יעקב 7 שנים ו-40 ו-100 שנה. ברורה השאלה? אומר אור חיים הקדוש, ואולי כי הקדים מניין המועט שהוא האחרון שבו היה בשלווה וחיים טובים. אומר אור חיים הקדוש, יכול להיות שהוא התחיל למנות מהסוף 7 שנים ו-40 ו-100 שנה. זאת אומרת, מסוף ימיו התחילו החיים הטובים, אז הוא מתחיל מהחיים הטובים, 147, אז השבע זה האחרונים, נכון? 7 שנים זה האחרונות, אז הוא מתחיל מהשנים הטובות, מהשבע שנים הטובות, ואחרי זה 40 גם מהם חלק היו טובים, 10 מתוכם היו טובים, ואחרי זה אמר את 100 שנה. לא רצה בקיצור לפתוח בדבר רע, אז הוא פותח בדבר טוב. אתה יודע, יש פה לדבר, לדבר שתם עכשיו כשבון, אני ידע שהשבון זה פרסי. כל אלה, למשל יעקב אבינו, היו חסרים לו 33 שנים, לעומת יצחק אבינו. כן. אברהם אבינו 5 שנים. עכשיו יש עוד כמה, למשל יוסף הצדיק גם כן חסרו כמה שנים, וגם שרה אימנו חסרו לה כמה שנים. כל השנים האלה אומרים ביחד 70 שנה שנלקחו לדוד המלך. נכון. איך זה מתחלק בדיוק, אני לא יודע. כן, עוד מעט הוא גם יזכיר חלק מהחשבון הזה. עוד יכוון הכתוב באופן אחר. בוא, אני רוצה להזדרז, כי יש פה בהמשך איזה ביאור נפלא מאוד של אור חיים הקדוש שהייתי רוצה להספיק אותו. עוד יכוון הכתוב באופן אחר, כי ימים שהיה יעקב ליבו נכון ומאוויו שלמים בכל חייו הם ימים 7 ו-40 שנה. אומר, איזה ימים היה ליעקב ימים של שלמות? 47 שנים. עכשיו הוא יעשה לנו את החשבון. ואתה עמוק אומרם זל, כי את רחל אהב, והיא בת זוגו אשר בחר יעקב בה, ובבניה אשר תוליד, כי אומרו אהב את יוסף מכל בניו.
ויש בזה גם כן סוד עתיק, והיה, דהיינו, מה הקשר של יעקב דווקא לרחל, מהי מידתה של רחל, ואיך יעקב מתקשר לאותה מידה. אז יעקב היה לו חיים טובים ממי? עם רחל. והיה לך לעוד, כי כל זמן שלא היה יוסף, וישם שק על מותניו. כל זמן שיוסף לא היה, יעקב מתאבל. כי באמת עיקר חיותו של יעקב היה לרחל ובניה של רחל. ולכשתצרף מניין הימים שהיה בחברת רחל, גם שנים שהיה יוסף אמו, תמצא 41 שנים. שומעים? כמה שנים היה ביחד עם רחל ויחד עם יוסף, ביחד 41 שנים. איך? כי 20 שנה עשה בבית לבן, צא מהם 7 עד שנשא רחל, נשארו 13. אז כמה ימי עושר היה לו בבית לבן? 13, שהיה עם רחל. ובהם נבלעו משני יוסף 6 שנים. זאת אומרת שבתוך ה-13 שנה האלה נולד כבר יוסף, אז יש פה 6 שנים מתוכם. כי כשנולד התחיל יעקב לעבוד בצונו של לבן, דכתיב ושש שנים בצונך. וכשמחרוהו היה בן 17 שנה, מכרו את יוסף, הוא היה בן 17, צא מהם 6, כי 6 הרי כבר אמרנו נבלעים בתוך ה-20 שהיו בזמן לבן. אז יש לנו 13 שנה קודם כל של שנים שעבד אצל לבן, ואז רחל הייתה איתו, ועוד 11 שנה שאחרי כן, אחרי שהוא עוזב את לבן, 11 שנה יש יוסף נמצא איתו, כי 6 שנים פחות אמרנו, נכון? מגיל 6 של יוסף עד גיל 17, כמה הגענו? סמן, 6 נשארו 11 ויוד ג', הרי כף ד', 24. ו-17 היה במצרים, כמה זה ביחד? 21. הרי 41. חסר לנו ל-47 כמה? 6. ו-6 שנים שהיה יעקב בפעוטות. עוד היה במעון, בחיידר, היה קטן, זה הכוונה בפעוטות, עוד היה תינוק, 6 שנים שהיה בפעוטות, שהם ימים שהלב שמח וריקה מיגון, אין לו משכנתה, אין לו בלגנים, אין לו כאב ראש, אין לו שום דבר, כל היום שחק בגוגוים, לא יעקב אבינו, כן? אבל ילד, אין לו דאגות, נכון? הם ימים שהלב שמח וריקה מיגון, הרי 47, והוא אמרו, ויהי ימי יעקב שני חייו, שהיו לו חיים 7 שנים ו-40. זה פירוש נפלא. ויהיו ימי יעקב שני חייו. כמה ימים היה ליעקב חיים? אומר לך 7 ו-40. 7 שנים ו-40. שים נקודה. ואומרו, ויהי ימי יעקב שני חייו שלו חיים 7 שנים ו-40, ולזה בחר להקדים פרט המועט להודיע זה. לכן הוא מתחיל לי קודם כל בעשרות ובאחדות כדי להשמיע לי את המספר הזה. נכון. וטעם אומרו ויהי, לדרך זה יכוון להודיע כי לא ישלים יעקב אבינו כל ימי חייו החרוצים. לפי הפירוש הזה, למה אומר ויהי? לשון צער. אומר אור חיים הקדוש, כי גם פה הוא בא להשמיע לי שיעקב אבינו לא ישלים כל ימי חייו החרוצים, כמה שנחרץ לו בשמיים לא ישלים אותם. והוא מאמר המזל, כי לצד שאמר לא יחיה, למי הוא אמר לא יחיה? לבד. על מה? על רחל שיחיה. מי שנמצאו הטרפים אצלו לא יחיה. אומרים חז"ל, הכרית חיי רחל. בעקבות זה מתה רחל, מכיוון שזה כשגגה יוצאת מפי השליט. אומר האור חיים הקדוש, נחסרו לו ימיו ממניין של יצחק שהיו קופי למד ג' שנה. יצחק חי 180 פחות 33, הגעתי ל-147, נכון? כמניין יחיה. כמה זה יחיה? י' ועוד י' 20, ועוד ח' 28, ועוד ה' 33. 180 פחות 33, 147. לזה רמזה התורה צער חסרון שני הצדיק בתיבת ויהי. אומר לך, היה כאן צער, כי באמת יעקב צריך לחיות יותר. אילולי שאמר לא יחיה וגרה למיטת רחל בגימטריה יחיה, נחסרו ימיו ושנותיו. ונשאר לתת טעם הכתוב, למה ימנה חשבון שני יעקב קודם שהגיע זמנו להיפטר? כי הלכה רואה, כי אחר שמנז הכתוב ויהי ימי יעקב, אמר מעשה השבעת יוסף, ואחר כך אמר ויהי אחר הדברים האלה, והיא אומר לי יוסף, ומן הראוי לא היה להזכיר סכום ימיו עד יום מותו. זה באמת דבר פלא, שבן אדם שיכול לקרוא את הפרשה 30 שנה לא לשים לב לזה. ויחי יעקב ארץ יצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב, והרק רבו ימי ישראל למות, ואחרי זה יש עריכות דברים, אומרים לו הנה אביך חולה, ואחרי זה נותן מי שברך לשני הילדים שלו,
ואפרים ומנשה ותומך את ידו וכולי, אריכות דברים, עד שבסוף מדבר, בסוף הפרשה מדבר על פטירתו. בפטירת יעקב היית צריך לכתוב והיא ימי יעקב 7 שנים ו-40 ומעט שנה, סכם את חייו ותכתוב מכמן כמו. איך זה שהפרשה פותחת בשנות חייו והיא ימי יעקב כאשר יעקב עדיין חי, ועוד מספר לי בעריכות עדיין כל מה שקורה איתו לכל אורך הפרשה. ברוך אתה אבינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה ונהיה. ונשאר לצאת טעם הכתוב, למה ימנה חשבון שני יעקב קודם שהגיע זמנו להיפטר? כי אם חרואה כי אחר שמנה הכתוב ויהי ימי יעקב, אמר מעשה השבעת יוסף, ואחר כך אמר ויהי אחר הדברים האלה ויאמר לי יוסף, ומן הראוי לא היה להזכיר סכום ימיו עד יום מותו. מן הראוי שלא היה צריך בכלל להזכיר את סכום ימיו של יוסף עד יום פטירתו של יעקב, רק ביום פטירתו יזכיר בן כמה הוא. ואולי כי נתכוון להודיע דבר שממנו הרגיש יעקב שקרבו ימיו למות, שמצד זה קרא לבנו ליוסף ואמר ויהי ימי יעקב שני חייו, פירוש לצד מה שקדם אליו מידיעת חיי יצחק שהיו 180 שנה, גם שהרגיש הצדיק בשיגתו אשר שגג בכללת לא יחיה, כמו שהסברנו שהוא נהג שלא כהוגן כשהוא אמר לא יחיה, וידע בעונשו כי האבות נביאים היו, ידע שהוא יענש על זה, ורוח הקודש לא שתם. ולזה כשעשה חשבון שני אביו, דהיינו 180 שנה אבי חי, והוציא מהם 33, שזה גימטריה יחיה, חש לביאת יומו שקרב ויקרא לבנו ליוסף. כוונת הדברים, אומר אור החיים הקדוש, את החשבון שאנחנו עשינו גם יעקב יודע, חשבון שעשינו גם יעקב יודע, יעקב ראה שהוא בעצם עומד להיפטר, ולכן הוא קרא לבנו ליוסף. ורוצה להגיד לך שזה מה שהביא את יעקב לחוש שכבר זמנו קרוב, לכן הוא מזכיר לי פה את סוף ימיו. אבל בסבא של יעקב אבינו הם במיטת ילהם בסך היד נכון, הנה אביך חולה. ובדרך רמז התבאר הכתוב למה שהודיע אלוקים בבחינת יוסף, כי הוא המשביר והוא שזן ויחיה עמריו, כמאמרו לאחיות עמריו, ובחינה זאת תשלול היותה בעלת חוב לזולתה בבחינת ההשפעה לה. לצד יעקב זן, בואו נסביר, אומר אורך עם הקדוש בדרך רמז, הרי כתוב שיוסף הוא זן, הוא המשביר, הוא החיה עמריו, ובחינה זאת תשלול היותה בעלת חוב לזולתה בבחינת ההשפעה לה. מי שהוא זן, הוא מפרנס, הוא משביר לאחרים, קשה לו להיות מקבל מאחרים, קשה לו שהוא זה שזקוק לכך שמישהו ישפיע אליו טובה, אלא הוא רגיל הוא תמיד להשפיע לאחרים. ולצד שיעקב זן ופרנס יוסף 17 שנה, דכתיב בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצון, ולזה שילם הבחינה הלז והשפיע הוא ליעקב במידת השלומי כפל כמה מידות מרובות. 17 שנה והוא שרמז ויחי יעקב בארץ ישראל 17 שנה, שבזה שלמו ימים שפרנס הוא, שפרנס הוא את יוסף המפרנס לכל הארץ. אומר אורחיים, תראו ביור נפלא מאוד, אומר אורחיים הקדוש, למה עוד הסביר למה כתוב היה ימי יעקב ויחי יעקב יוצא 17 שנה, למה חשוב להדגיש את חייו 17 שנה? אומר לך, יש פה רעיון עצום. יוסף כמה שנים פורנס על ידי האביב? 17 שנה, והוא רוצה לפרוע לאביב את זה, עכשיו הוא מפרנס את אביב 17 שנה. ולמה זה חשוב לו? מכיוון שיוסף הוא בחינה של משביר, כי יוסף הוא המשביר, הוא הנותן, הוא המפרנס, ולכן עדיין כזה קשה לו להיות בגדר מקבל, ולכן הוא היה צריך את אותם שנים שהוא זכה להשפעה מיעקב, הוא רוצה עכשיו הוא להשפיע על יעקב, אבל כמו שהוא אומר, פי כמה וכמה, תשלומי כבל כמה מידות מרובות. בדיוק ככה, לכן הוא מדגיש לי את ה-17 שנה. וזולת זה, אומר לך, ובזה ויהי ימי יעקב 7 ו-40 ומעט שנה, וזולת זה אפשר שהיו שלמים ימיו קודם לכן, אלא לשלם יוסף טובת חסד שקיבל ממנו. שואלים, זה רעיון נפלא. הוא אומר שיכול להיות עם ככה שבאמת שיעקב היה יכול להיות עוד היה נפטר קודם,
למה יעקב חי 147 שנים? כי הקדוש ברוך הוא רצה לתת ליעקב, ליוסף צ'אנס להחזיר ליעקב לפרוע את החוב. אומר, ולזה טובים השניים מן האחד. טובים, שמים לב שיש גרשיים, טובים השניים מן האחד. למה? כי כל אחד היטיב מספר טוב שנים. טובים השניים, זה נתן טוב שנים, יעקב פרנס טוב שנים את יוסף, טוב זה 17, ויוסף פרנס טוב שנים את יעקב, אז טובים השניים. הנה מספר טוב שנים, אז טובים השניים זה טובים השנים, זה טוב שנים. אז כדאי כל יום לבוא לכאן. אומר האור חיים הקדוש, ונכון לשלם זה לזה, ותמצא שאמרו זה כי יוסף הוא מבחינת וב מילוי וב, כידוע ליודעי נסתרות להשם אלוקינו. מה זה? אינני מבקי בנסתרות, אז אני לא יודע מה זה יוסף מבחינת וב מילוי וב. אז טוב, הלאה, בואו נראה, בואו נמשיך. עכשיו יש פה ברור נפלא מאוד של האור חיים הקדוש, הייתי רוצה שנספיק גם אותו. יש לנו 10 דקות, השם יעזור ש נספיק לראות אותו. ויקרבו ימי ישראל למות, ויקרא לבנו ליוסף ויאמר לו, אם נא מצאתי חן בעיניך, שים נא ידך תחת ירכי ועשית עמדי חסד ואמת, אל נא תקברני במצרים. אומר האור חיים הקדוש, כבר כתבתי בסמוך מניין ידע. מאיפה הוא ידע? לא יחיה, הוא ידע ברוח הקודש, שכיוון שהוא אמר על שהוא גרם למיטתה של רחל, אז גם הוא ימות בטרם זמנו, בגימטריה יחיה, יתקצרו מימיו. ורמב"ן כתב שידע מהרגשת אפסות כוחותיו. איך הוא ידע? הוא הרגיש שכוחותיו קלים, ובזו הבין שזמנו קרב. ואין דבריו זל נראים, כי כמה ימים יחיה אדם אחר שיתחיל לחלש. אדם יאפסו כוחותיו, הוא יכול לחיות עוד חצי שנה. אז מה? זה סימן שהוא כבר עומד למות? ואיפה ידע את יעקב שימיו קרבים למות? עוד יש לומר, כי הרגיש מהדברים אשר יראו לאדם קודם מותו. אומר הרחיים הקדוש, שניתן לך הסבר מה גרם לו לחוש בזה. על דרך אומרה המזל בספר הזוהר, כי 30 יום קודם מותו מעבירים ממנו הצלם. 30 יום לפני שהאדם נפטר, מעבירים ממנו את הצלם, זה נקרא בלשון חזל בבואה, או בבואה די בבואה. ומעשה הובא שם שראה רבי שמעון בר יוחאי את רבי יצחק, שעבר צלמו ממנו. והגם כי ידיעה זו משוללת מבני אדם, הצדיקים מרגישים ויודעים כל דבר רוחני. רשב"י יכל לראות על רבי יצחק שהוא הולך בלי צלם, אז הוא הבין שהצלם שלו חסר, זאת אומרת שהזמן שלו קרב. לעומת זאת, אנשים רגילים לא יכולים לראות דבר כזה. זה סיבה שיעקב יכל לראות. הוא לא ראה את הצל שלו, נכון? נכון. זה לא צל רגיל, הגמרא אומרת זה בבואה די בבואה. כתוב שאנחנו היום לא בקיאים בזה. לא בקיאים לזה עד איך לראות בבואה די בבואה. עוד התבהר העניין. אז איך הוא ידע? הוא ראה שהצלם איננו, ידע יעקב שזמנו, שהנה הוא הולך למות. עוד התבהר העניין בדקדוק. עוד אומרו ויקרבו ימי, וכי בימים שייך לומר לשון קריבה, ויקרבו ימי ישראל למות. ימיו התקרבו למות, הימים מתקרבים. מה הפירוש? עזרת על זה פעם מנשה. ויקרבו ימי ישראל למות, הימים התקרבו אל המיטה. מה זה הימים מתקרבים? מה זה ויקרבו ימי ישראל למות? וכי בימים שייך לשון קריבה, אכן כוונת הכתוב היא על פי מה שכתב איש אלוקים קדוש הרב רבנו הרי לוריה זצוקל. מי זה? הרי הקדוש. ומצאת כי תדרשנו בספר קהילת יעקב. אז קהילת יעקב זה של רבי יעקב ספורטס, לא בטוח, של אחד מגדולי המקובלים מגורי הרי הקדוש. וזה לשונו, ואומנם ידעת מהתחלקות הנשמות לכמה ניצוצות, ובכל גלגול וגלגול באים קצת מהם, וכפי מספר הניצוצות של הצלם, כך מספר ימי חייו. והימים שעושה בהם המצוות, נתקע ניצוץ אחד של הצלם ההוא, והוא כנגד היום ההוא. והיום שאין עושה בו מצווה, נשאר פגום ניצוץ ההוא של הצלם ההוא כנגד היום ההוא. וכן על זה הדרך. שומעים איזה רעיון נפלא אומר כאן? ומה מאוד העירה הקדמה זו איני משכיל בכמה פרטי החקירות. האחד העירה עינינו בסוד השינה. לפני שנסביר מה הוא אומר, נסביר קודם כל מה כתוב כאן.
קדוש, הוא אומר ככה, הנשמות נחלקות לכמה ניצוצות. זאת אומרת, יש לא יותר מ-60 ריבון נשמות. אין יותר מ-60 ריבון נשמות. מה אני אסביר. איי, לכאורה אתה רואה שיש מיליוני בני אדם, נעזוב את הגויים לענייננו. מה שאתם מדברים 60 ריבון נשמות, אנחנו מדברים על ישראל. איי, לכאורה יש מיליוני יהודים שחיו וחיים ויחיו עוד, אלא מה? הם גלגולים. אבל יכול להיות, אבל עכשיו יש יותר מ-600 אלף איש של אנשים שחיים כאן, אלא מה? הם ניצוצות של חלקים שנשמות כבר מגולגלות. זאת אומרת? מיוצאי מצרים ומכל מיני תקופות בעבר. עכשיו, הניצוצות האלה, הנשמות, היחידות השלמות הן 600 אלף. אבל כל יחידה כזאת היא לא יחידה הומוגנית, היא מתחלקת לפרטים. הפרטים האלה נקראים ניצוצות. למה ניצוצות? זה כמו שאתה לוקח אבן ואתה מפוצץ את האבן, אפילו ממנה ניצוצות, שבבים. זה הכוונה, הנשמות האלה הן כמו אין שבבים של הנשמה הגדולה המקורית. עכשיו, אומר אור חיים הקדוש, כך מביא בקהילת יעקב, שהאדם שמקבל, לדוגמה, אדם חי פה נגיד 70 שנה, ונגיד ב-70 שנה, לא יודע לעשות את החשבון, אבל נגיד יש 25 אלף יום, נאמר 25 אלף יום, הוא מקבל 25 אלף ניצוצות לתיקון. כל יום צריך לתקן את הניצוץ שלו. עכשיו, וברגע שהוא כל יום תיקן את הניצוץ שלו, אחרי 70 שנה בדיוק, 25 אלף ניצוצות לתיקון, הוא ייפטר מן העולם. כפי מספר הניצוצות שהוא קיבל, כך מספר הימים שהוא צריך לתקן. בדיוק, יש הרבה ניצוצות. קיבל ניצוצות רבים לתיקון. זה ניצוצות שמי. ניתן לכל אדם בנפלא. בדיוק כך. ולפי זה יותר ייתן לנו משל, יסביר את זה בצורה נפלאה. בואו רק נתקדם בזריזות. אומר אור חיים הקדוש, ומה מאוד העירה הקדמה זו, הנה משכיל בכמה פרטי חקירות. האחד, העירה עינינו בסוד השינה, כי היא לעלות ניצוץ שכנגד היום ההוא. למה בן אדם ישן? כיוון שהוא תיקן היום ניצוץ מסוים, צריך לעלות אותו למעלה. הניצוץ, כל ניצוץ שתיקנו כביכול עולה לשורשו. עכשיו הוא מסביר שהוא לא לגמרי עולה, הוא לא מתנתק לחלוטין מאיתנו, עדיין יש לו השפעה עלינו, אבל עיקר הניצוץ המתוקן עולה. ניצוץ זה בעצם חלק? לא, ניצוץ זה חלק של נשמה. אם זה בא לתקן משהו, אז בא לתקן חלק. חלק של נשמה אבל. חלק של נשמה. נשמה. כשאנחנו באים, אנחנו עכשיו עם נשמה מסוימת, אז אנחנו מתקנים את הנשמה, ואחרי זה כאשר אדם נפטר, הנשמה עולה. נכון? אז אתה מבין שהנשמה עולה מתוקנת. באותה מידה אתה צריך להבין שכמו שיש נשמה, כך יש גם כן ניצוץ של נשמה, שזה בכל יום אנחנו מתקנים ניצוץ אחד. חלק של הנשמה. אומר, והוא סוד אומרם, כי השינה אחד מ-60 במיטה. אז קודם כל, למה שינה? זה להעלות את הניצוץ למעלה. וזה מה שאומרים, השינה אחד מ-60 במיטה. למה זה אחד מ-60 במיטה? מכיוון שכשבן אדם ישן, חלק מסוים, אותו ניצוץ כביכול מת, עולה למעלה. ואין יציאת הניצוץ בהחלט מוכרת מהנשמה. זה לא מוכרת, זה צריך להיות כאילו מוכרתת מהנשמה. אלא שנפרד מהכל, ועודנו נשרח ונסבך בנפש. זאת אומרת, זה לא לגמרי מתנתק מאיתנו, זה יוצא מאיתנו, אבל עדיין זה כביכול עדיין נמצא באיזשהו מקום, עדיין דבוק בנפשנו. וזה מחסד אל, שכל ליצוץ שזכה ביומו, הנה הוא רחוק מההפסד. הגם שירשיע האדם אחריו, וליצוץ אשר יעלה פגום, הנה הוא יכול להתקן על ידי תשובה. ישוב הניצוץ ויתקן. גם זה מחסדי המתחסד, הוא אלוהינו יתעלה שמו. הוא אומר פה דבר עצום ונפלא, הוא אומר, תדע לך, זה חסד, חסד נורא מה שהשם עשה איתנו. למה? כשהניצוץ הזה עולה מאיתנו, אז אם עכשיו מחר אני חטאתי, הניצוץ של היום כבר לא נמצא, הוא כבר עלה, הוא מתוקן. מה שאני עושה מחר זה מחר. ואם הניצוץ הזה היום עלה פגום, למה? כי היום חטאתי, התשובה שאני אעשה מחר, יש הכוח לתקן גם את הניצוץ של אתמול. אתה מבין? ואז יוצא שככה תמיד הגלגול הוא רק מוסיף תיקון ולא מוסיף קלקול. גם זה מחסדי המתחסד, הוא אלוהינו יתעלה שמו. גם העיר למול עינינו תשובת תרעומת, גם בני אדם, גם בני איש. זה לשון פסוק. מה זאת עשה לנו אלוהים? מה נשתנו דורותינו מדורות ראשונים, אשר סבאו חיים 900 שנה ו-30 לאדם, וכן בבניו ובני בניו 800 ו-700, ואנחנו המפליא בחיים לא יגיע ל-100 שנה? ועל פי ההקדמה, לז נח הדעת כל אדם. לפי מה שהסברתי לך עכשיו, תבין למה אנחנו לא קיבלנו שנות חיים כמו מתושלח, אלא ימינו בהם 70 שנה ואם בגבורות 80 שנה. על זה הוא ייתן לנו משל, משל נפלא, אנחנו נקרא אותו בזריזות. והמשל בזה,
למלך שחילק אבנים טובות הבאים מהמחצב לאומנים, אבנים יקרות, לתקנם בתכלית היופי וההכנה ולעשות להם משבצות זהב כדרך סגולות המלכים. וגזר עומר כי האיש הזריז והמשתדל לעשות התיקום בכל ההשתדלות ובכל התיקום והיופי כאשר ציווה המלך, והיו לו האבנים הטובות לא לחלקו ולנחלתו להשתעשע או להתנאות בהם. מי שיפתח את האבנים, יעשה להם משבצות זהב, הכוונה פיתוחים כמו שצריך כדי לשים אותם בתוך משבצת וילטש אותם, יזכה בהם. ונתן האבנים במספר הרבה מאוד לכל איש ואיש, לאחד נתן 300,000 ולאחד 350,000, והן חסר, הן יתר, קצת פחות, קצת יותר, וקבע להם הזמן אשר הספיק למלאכה, יום אחד לכל אבן ואבן. ובמלות הימים ישלח המלך לקחת האבנים הטובות, ויהי כשלמו ימי המלאכה, פקד המלך ומניין ואהרון שים במלאכת האבנים. והנה יחד אסיפו והמציאו לפני המלך פקדונו, ולא די שלא עשו בהם מלאכת התיקון והיופי, אלא עוד להם קלקלו אותם ולכלכו אותם והחזירום כשהם מקולקלים. וכעס המלך על הדבר, והצית אש בכל העבדים ההמה, ואת בניהם הקים תחתם, ויראם את אשר פרץ באבותם פרץ עוזה. זה גם הלשון הכתוב על פרץ עוזה, כן, הכוונה פרץ עזה, הכוונה פרץ כעס גדול. ויצבם ויעזרם לבל עשות כמעשה אבות, וימלך לבלתי הרבות להם המלאכה, והקל מעליהם הדבר, ויתן להם 30,000 עד 40,000. וזה היה לבחירת ההטבה לעבדה, ואולי יוכלו אחים. הראשונים קיבלו 300-400 אלף. האחרונים קיבלו רק 30-40 אלף. למה? גם זה היה לומר לבחירת ההטבה לעבדה, והוא רצה להיטיב לעבדה. אולי את זה כן תספיקו. גם לצד אמצעות היות נקודת המלך קרובה, ייתנו לב. זאת אומרת, אוטוטו אנחנו צריכים להחזיר את האבנים. ככה היו אומרים לעצמם, יש לנו עוד זמן. 1,000 שנה יש לנו בשביל שנחזיר את האבנים, יש לנו עוד זמן עד שהמלך יזמן אותנו. פה אומרים לו, אדוני, עוד 50-60-70 שנה אתה כבר צריך להחזיר את הכל, תתכונן, תזדרז. הן הדברים הנאמרים במלך ישראל, אלוהי העולם ברוך הוא, אשר חילק אבנים טובות, הם הנשמות הנקראים אבנים יקרות. והוא סוד אומרו, משם רואה אבן ישראל, שבאמצעות הכלים וההכנה השרחים בידינו, היא התורה ומצוותיו יתברך, להאיר אותם ולעשותם בתיקון אשר יאות עשות. על דרך אומרם זל, כי באמצעות התעצמות האדם בעשות טוב, וריחוק הרע על פי התורה, יעשה לנשמתו מעלה עליונה ויאיר אורה מאור תורה, ויכין לכיסא, והוא בחינת המשבצות אשר כתבנו במשל, גם יקנה לכתר מלכות. זאת אומרת, על ידי שאדם מתעצם בעשיית הטוב, הוא כביכול מעדן את נפשו, מלטש אותה, וכביכול, כמו משבצות, ששמים את האבן בתוך משבצת, כך כביכול הוא מכין כיסא לנשמתו. דהיינו, איזשהו מקום שנשמתו תוכל להתעדן בה לאחר 120, בזכות מה? בזכות ליטוש האבן, בזכות ליטוש הנשמה, ניקיונה והזדקחותה. ולראשונים, התחיל השם להרבות להם המלאכה ונתן להם נשמות גדולות שבכל אחת יש בה חלקים רבים, והגביל לכל חלק מלאכתו יום אחד, כל אחד מהם קיבל יום אחד, והוא סוד דבר יום ביומו, כי הענף יקרה יום. ונתן להם ימים רבים כנגד חלקים אשר בנפשותם. לאדם נתן יותר מ-300,000 חלקים, שהם מספר ימיו תתקל 930 כפול 365. ברור? מנסה, ברור לך החשבון? זה איך הוא הגיע ל-300,000 חלקים? אדם הראשון קיבל תתקל שנים, 930 שנה כפול 365 ימים בשנה. אז ביחד הוא אומר לך, קיבל 300,000. יותר מ-300,000 חלקים. וכשיעור זה הן חסר הן יתר, פחות או יותר, לדורות ההמה. וכשקלקלו ופרץ השם בהם פרץ, ואת ביניהם הקים תחתם נוח ובניו, משם ועלה הקל השם מתת רוב התורח ההוא, מיתת רוב התורח ההוא, שלא לתת להם כל כך הרבה תרחה ומאמץ, כדי שתהיה פקידה קרובה, כדי שבן אדם מבין שעוד מעט בורא עולם יפקוד אותו, דהיינו יחזיר ציוד, ואז יבדוק האם הוא עבד כמו שצריך או לא. והתחלחלו האנשים מעת הפקידה, יפחדו מיום הפטירה. וכשראה כי לא יכלו לעמוד, גם 500 ו-600 שנה היה גדול עליהם, היה מחסר והולך להקל. והן היום באבונותינו, ימי שנותינו בהם 70 שנה, שהם בקירוב 25,000 יום, ורבים מבני עמנו לא עמדו בעבודה קלה כזו. למה לא יכלו לעמוד? אה? למה לא יכלו לעמוד במספר השנים האלה? המציאות הוא אומר,
המציאות הוכיחה שכשאתה נותן לבדם 900 שנה לחיות, אז הוא לא מנצל את הזמן הזה כדי ללטש כל יום ויום את האבנים שהוא צריך ללטש. זאת אומרת, דהיינו לזכך או לעלות את אותו ניצות שהוא צריך בכל יום לעלות ולעשות רצון השם. אז השם אומר, המלאכה היא הייתה גדולה עליך, אני אתן לך מלאכה יותר קטנה. במקום 900 שנה, אני אתן לך, הם תחיה 100 שנה. כן, למה? למה? מסיבה פשוטה. כשאני אומר לך, תשמע, אתה צריך פה לנקות, אני חוזר עוד שעה, אני רוצה שיהיה פה נקי. אז יש סיכוי שאתה תעשה, כי אני צריך לחזור עוד שעה, ואם אני אחזור ולא ניקית או משהו, אז אני אפטר אותך, או יש איזה איום עליך. עכשיו, אם אני אומר לך, תשמע, אתה צריך לנקות פה, אתה צריך לנקות גם את החצר, ונקות את הבית שם, ונקות את זה, אני בעוד 4 חודשים חוזר. שים לב, בעוד 4 חודשים, בסדר, כל טוב, סע לשלום. יהיה בסדר, אל תדאג, הכל יהיה מסודר, יהיה בסדר. כן, בדיוק, אני גם אומר, זה צ'יק צ'ק, אם מישהו יבוא, מה חבל הזמן, אני, זה, הכל מוכן. תבין, כשאומר, בוא נו, עוד שעה מגיע, אז הוא אומר ככה, שבן אדם החיים שלו עם 70 שנה, אז בן אדם מתחיל להרגיש, מה, אנשים הולכים, אנשים מרחם, תראה, זה, אתה לא יודע מתי מחזירים ציוד, צריך להתכונן כל הזמן. אבל ככה, הוא אומר, 900 שנה, אתה יודע, מה זה 900 שנה? אתה מבין, מה זה 900 שנה? תחשוב, בן אדם מתקופת הרמב״ם חי עד היום. אתה מבין? אז מה, תגיד לו, בתקופת הרמב״ם מה צריך לחזור בתשובה? מה אתה מדבר? יש לי 900 שנה, אתה מבין? מרשי, מזמן רשי, הוא חי עד היום. רגע, הייתי שאלה. איך הם ידעו למחר לנוח ובכל אלה, איך ידעו שיש להם כזה שנים הרפות לחיות? איך הם ידעו? מה זה הם ידעו? הם ראו אנשים שחיו לפניהם. הוא ידע כמה הוא ידע? כן, השם אמר לו. כי ביום החולך ממנו. אז זאת אומרת, הוא לא, בגלל כל אלה שלא ניצלו את הזמן לצלחים הנכונים, אז השנים התקצרו. אמת, בדיוק כך אומר אור החיים הקדוש. אז ביום ה-600,000 הנשמות מסוכנות, זהו, זה הכל מוכן. אז יבוא משיח בן דוד. אין, משיח בן דוד בא עד שיחלו נשמות שבגוף, אומרת הגמרא. אותו גוף של אדם הראשון שהוא מצבור הנשמות, כל הנשמות יצאו ממנו, ואותם נשמות ירדו בתוך גופים ויתקנו, רק אז יבוא משיח בן דוד. למה הם צריכים להיות מתוקנות? על אבון חטא עץ הדעת. כל הנשמות נפלו בעומקי הקליפה בעקבות אכילה מעץ הדעת. אז רגע, מה אנחנו עד היום מתקנים את האבון עץ הדעת, וגם את מה שאנחנו עצמנו קלקלנו בעצם זה שבגלגולים הקודמים. זה אחד מהדברים. בוא, אבל בוא נסיים, אני לא רוצה לחרוג, הרב כבר נמצא, אז בוא, אני רוצה לסיים. מנשה, אחרי זה, בסדר, בוא נסיים שלא נחרוג. גם בזה הרווחנו. מה שאנו רואים, כי כשיזקין האדם תתמעט הבנתו, ואפילו איש חכם לא יוכל לצאת ולבוא במלחמתה של תורה, והתמעטו הרגשותיו. למה אדם זקן, ההבנה מתמעטת, הרגשותיו מתמעטות? הגם שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, זקני תורה, דעתם מתיישבת עליהם. דקדקו לומר מתיישבת, לשלול דעתם של זקני עם הארץ שמתטרפת, ולעולם כוח השכלי והתבוני יאפס. אומר לך, אמנם שכתוב דעתם מתיישבת, אבל זה לא הכוונה שהיא מתווספת בהם דעת. הם לא כמו זקני עם הארץ שדעתם מתטרפת, אבל אני עדיין לא מבין, אומר החיים הקדוש, למה דעתם בסופו של דבר אכן עדיין מתמעטת. ולעולם כוח השכלי והתבוני יאפס, הכוונה ימעט. ולפי ההקדמה, העיר השם עין בדבר זה, לפי מה שהסברנו, כי לצד שנסתלקו כל חלקי הנפש, הרי האדם הזה כבר בגיל 70, אז כבר 70 חלקי נפש, 70 כפול 365 חלקי נפש הסתלקו ממנו, הוא תיקן אותם והם כבר הגיעו למקורם. אין כוח במועט הנשאר לעשות כשיעור הכל, החלקים שנשארו לו מהנפש, הבודדים שנותרו בגופו, זה חלק מועט, אין בהם כוח לעשות כשיעור הכל. אז זה מילה כבר התפיסה שלו פחות, והכוח שלו פחות, וההבנה שלו פחות, וההרגשה שלו פחות. גם לא תעמוד הגוף ויכבד קצתו על קצתו, חלק מכביד על חלק אחר, לצד מיעוט המניק והזן, דהיינו שהפעילות הפנימית של האיברים הפנימיים כבר לא פועלים אותו דבר. שהנפש וישוב כדעת קטן. זאת אומרת, הנפש כבר לא משפיעה כמו שצריך, אז במילה גם הגוף נהיה כבד יותר. גם בהקדמה זו הרווחנו בכוונת מה אמר רבותינו שאמרו, מה בין מיטת זקנים למיטת נערים? מיטת זקנים יפה לנר ויפה לפתילה.
עד כאן, והמשילו מיטת הזקן לנר, וכשם שהנר הולך ומתמעט, גם הזקן כבר הלכו להם חלקי הנפש, כביכול אין כבר שמן, אין כבר הפתילה, הכל כבר התמעט, והחלק האחרון שנשאר בו ביציאתו יהיה נדמה לו כאדם הישן, שלא ירגיש ביציאת החלק ממנו, והבן, למה? כיוון שכביכול החלק של הנפש שנשאר הוא מועט ביותר. גם בתרווחנו פירוש מה שאמר הכתוב, תוסף רוחה מגבעון, שאין כוונת הכתוב ידועה, גם לא אמר תוסף ברוחם, וכפי ההקדמה יאיר אור הכתוב כאור השמש, שהתכוון לומר, כי כשיגיע קץ האדם פקודת נפשו, יתווספו בו כל חלקי הנפש, שנדו והלכו מדי לילה ולילה, והוא אומרו תוסף רוחם, שומעים? כשבן אדם בא להיפטר מן העולם, כל החלקים שיצאו ממנו, כל לילה יצא ממנו, אמרנו ניצוץ אחד, לפני שהוא נפטר כולם באים אליו, תוסף רוחם מגבעון, החלקים האלה כולם באים אליו ואז הוא גובע. פירוש הרוח עצמה שלהם. וכבר אמרנו שהגם שהולכת אינה נעקרת בהחלט, אלא הרי כי יציאת הנשמה בלילה בעת השינה שמאיר אורה בגוף למטה והיא למעלה. וזה לך עוד, בהאיר אדם את הישן ירגיש חלק המתעורר וירגיש גם חלק אשר עלה, והבין. זאת אומרת, כשבן אדם, מישהו מנסה להאיר אותו, כביכול החלק שנשאר פה שולח תשדורות למעלה והחלק העליון יורד, נכון? חלק של הנשמה שנמצא למעלה יורד. אז הוא אומר, כך גם כן, החלק הזה של הנשמה שעזב אותנו, כי הוא ניצוץ מתוקן, הוא כביכול עדיין שולח את אותותיו לכאן, עדיין מאיר פה אלינו. גם הרווחנו דעת כי אותם חלקי הנשמה נקראים ימים. ובזה העיר לנו משמעות הכתוב שבאנו עליו, שאמר ויקרבו ימי ישראל למות. מה זה ויקרבו ימי ישראל למות? פירוש חלקי הנשמה שעלו ממנו דבר יום ביומו, כל יום ויום אותו חלק נשמה שעלה, הן עתה קרבו. שומעים את זה ברור נפלא. מה זה ויקרבו ימי ישראל? מה זה יום? אמרנו זה ניצוץ נשמה שעולה באותו יום. ויקרבו ימי ישראל, קרבו אותם ניצוצות, שבכל יום ויום עלו, ויקרבו ימי ישראל, הם כעת קרבו כיוון שהוא צריך למות. הן עתה קרבו, כמאמר הכתוב, תוסף רוחם, כמו שהסברנו. והוא אומרו למות, דהיינו כיוון שהגיע זמנו למות, כל אותם ניצוצות עכשיו נכנסים בו. והרגיש יעקב אבינו בתוספת המרובה, כי באו ימי השילום, הוא הרגיש שגמרנו, הגיע הזמן שצריך לתת דין וחשבון, ואז היקרא לבנו ליוסף, ובזה הרווחנו, שנייה, ובזה הרווחנו תשובה לשאלה ששאל האור החיים הקדוש, מאיפה ידע יעקב שימיו קרבו למות? איך? כמאותן שניצוצות שחזרו אליו, קרבו אליו אותם ניצוצות, אותם ימי ישראל, ואז הוא ידע שהנה הגיע הזמן שכבר צריך להיפטר מן העולם. כבוד הרב. מה זה? מה זאת אומרת מה הוסיפו לו? מה נתנו לו? זה, הנשמה כשהיא עולה, היא עולה בשלמות. נכון? הנשמה צריכה לעלות כשהיא עולה, היא עולה בשלמות.